ישנן הרבה בנות שרוצות לומר קדיש ולעלות לתורה ומרגישות כלואות בלול תרנגולים במחיצה ומרגישות לא שייכות לתפילה, וזה מרחיק אותן מלהגיע לבית הכנסת. הרבה מהבנות האלה הן לא פעילות פמיניסטיות מובהקות, אלא נשים צנועות ופשוטות וצדיקות, וחלקן נשואות לאברכים, ובכל זאת זה יותר ויותר מפריע. האם יש בתחושתן אמת? ואם לא, איך ניתן להסביר להן את קדושת צניעות האישה וכבדי החיים? זו שאלה כוללת שנקראת גדול המצווה ועושה מי אינו מצווה ועושה. קודם תעשה מה שאתה חייב, אחר כך תעשה מה שאתה לא חייב. קודם תעשה את הדין, אחר כך תעשה את החומרה, כותב החידה. אבל אם האדם עושה את החומרה ולא עושה את הדין, זה סימן שתחושתו אין הישרה, אין הטובה. אל תמציא נתיבים של עבודת השם. נציב. ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם בסידור בחומש עמק דבר, מביא דברי חז"ל, אפילו לדבר מצווה. כלומר, אל תלך אחרי הלב שלך למציא מצווה. תעשה מה שאתה מצווה. זה כבר יהיה די טוב. להחמיר זה מידת החסידות מסילת ישרים. פרק י' ח' י' ת', ואחר כך יש פרק י' פרק כ', משקל החסידות. לא כל חסידות יש לה ערך. האדם, במקום לעשות מה שהוא חייב, הוא עושה מה שהוא לא חייב, על ידי זה הוא מתלהב, והוא משתחרר מנקיפות מצפון. זה מרחיק אותן להגיע לבית הכנסת. שלא יבוא לבית הכנסת. אין שום דין שאישה חייבת ללכת לבית הכנסת. אלפי שנים נשים לא הלכו לבית הכנסת. דבורה הנביאה לא הלכה לבית הכנסת. איך אתה יודע? כי המחקרים הארכיאולוגיים מראים שלא הייתה עזרת נשים. אז לא הלכו. לפעמים הלכו לבית הכנסת, נשים עמדו בחוץ, הסתכלו חצי דקה, חזרו הביתה. מעשה באישה אחת בגמרא שאמרה, אני לא קשה לי בחיים. אני רוצה שהשם ייקח לי את החיים. אמר לה הרב, איזה דבר מיוחד את עושה? אני הולך לבית הכנסת, אל תלכי. לא הלכה, מתה. מכאן אתה למד שזה היה יוצא דופן. איגרת אגרה.
הוא אומר לאשתו ולמנותיו לא ללכת לבית הכנסת. כי מדברים, כי עושים תצוגות אופנה של נשים. לא ללכת. אז שלא תלך. אם היא רוצה, היא יכולה. אם היא רוצה, אפשר לעשות עזרת נשים. אישה, היא לא חייבת לומר קדיש. אם היא רוצה, היא יכולה. בתנאי, שהיא אומרת בשקט. וקולה לא יישמע. והיא בלה בקול של הגברים. היא יכולה. היא רוצה לעלות לתורה. היא לא תעלה לתורה. אז מה? שתעשה מה שהיא חייבת. אבל יש לה תחושה. אז מה אם יש לה תחושה? איך אני יכול לדעת אם התחושה שלי טהורה או לא? אני קונה קיצור שולחן ערוך, ואני רואה. אם יש לי תחושה ללמוד תורה, זה טוב. זה כתוב בקיצור שולחן ערוך. אם יש לי תחושה לעשות דבר שלא כתוב, אז זה המצאות שלי. וגם חומרה. צריך שיהיה לה בסיס ויסוד. לפעמים, הסר יצר הרע, מלפנינו ומאחרינו. מובא בהקדמת מסילת ישרים. מה זה מאחורינו? היצר הרע אומר לי, לך אחורה. אל תעשה מצוות. מה זה מלפנינו? היצר הרע אומר לי, תעשה דברים שאתה לא חייבים. זה גם יצר הרע. העולם הזה, אומר הגר"א, זה בשביל שבירת המידות. אדם, יש לו לב טוב, צריך לשבור. השם אמר לאברהם אבינו, תעשה ברית מילה לבן שלך, אבל הוא יבכה. אני לא יכול לראות אותו בוכה, תשבור את זה, את החסד. קח את בנך ועלה לו עולה, אבל אני לא יכול, אני אוהב אותו. תשבור את המידה הזאת. יש אדם אכזרי, אמר רב חיים מבריסק, אני יש לי מידה רעה, אני אכזרי. אני שובר את המידה הזאת. אני עושה חסד מהבוקר עד הערב. כל הבית שלי מלא יתומים וזה, הלבנות. אני צריך לשבור. זה לא מודרני. מודרני זרום. אבל לא ככה. אחד יש לו יותר מדי חסד, צריך לשבור. אחד יש לו יותר מדי דין, גם צריך לשבור. להרגיז יתר הטוב על יצר הרע. ידוע סיפור על הגריד סולובייצ'יק. אישה אמרה, אני רוצה טלית קטן. הוא אמר לה, תראי, זה חידוש. אז בהדרגה, 3 חודשים, תלבשי טלית קטן בלי ציצית. אחרי 3 חודשים בא, היה לי נפלא, חוויה נפלאה. אמר לה, טלית קטן וציצית אין לזה שום ערך. סימן שהחוויה שלך היא לא חוויה הלכתית. היא סתם שטויות. אז אדם הוא מחפש חוויה. זה חוויה. אמר רב אמריקאי בחיור, הרבנים בגמרא עשו טעות. הומור. אמרו שאסור לאישה ללמוד גמרא. היו צריכים לומר שאישה חייבת ללמוד גמרא, ושגבר אסור ללמוד גמרא. אז כל הגברים היו לומדים גמרא, והנשים היו מסרבות. מים גנובים יומתקו, ולחם סתרים יסעד.
אחד נאף עם אשת איש. פתאום הגיע הבעל. הוא התחבא מאחורי הדלת. הבעל לקח כוס לשתות, אבל נחש הטיל ארז שם. אז הוא קפץ מאחורי הדלת ואמר, אל תשתה. מה אתה עושה פה? זה נושא אחר. אל תשתה. על כל פנים, בבית דין דנו אם היא אסורה לו או לא. אמרו, ודאי היא לא אסורה. כי אם באמת הוא חטא איתה, שהוא ימות, והיא תהיה שלו. לא אומרת הגמרא, זה לא מעניין רווקה, או גרושה, או אלמנה, זה לא מעניין אלמנה. זה מעניין אשת איש. כי מים גנובים יומתקו, ולחם סתרים יסעד. אז מה שהקדוש ברוך הוא מצווה, זה לא מעניין. מה שהוא אומר לא, זה מעניין. ידוע, ילד קטן, תאכל מרק, לא רוצה מרק, לא רוצה מרק. שמים מרק על השולחן, אתה לא תקבל מרק. רוצה מרק. לא, לא. טוב, קח מרק. פטנט ידוע. וזה מתחיל בגיל שנתיים. זה נקרא משבר הסרבנות בגיל הרך. בעברית פשוטה, אדון לא לא. כל דבר הוא אומר לא. למה? כי אם הוא אומר כן, אין לו אישיות. הוא בטל כלפי ההורים. ביטול היש. ברגע שהוא אומר לא, הוא קיים. לכן הוא עובר לא אוהב, לומר לא. אז אני מבין את זה בגיל שנתיים. אחר כך יש משבר הסרבנות בגיל הילדות. זה כבר אי אפשר לעשות קונסים כמו זה. אחר כך יש גיל הסרבנות בגיל ההתבגרות. פעם שלישית. עוד יותר קשה. נכון. אבל צריך להיות רציני. ידוע רש"י. יצחק ורבקה התפללו. ויאתר השם ליצחק ולרבקה. רש"י, למה? כי יצחק הוא צדיק בן צדיק, ורבקה צדיק בן רשע. צדיק בן צדיק זה יותר מצדיק בן רשע. קשיא, מה זה חוכמה להיות צדיק בן צדיק? צדיק בן רשע זה מעלה. לא אמרו בעלי המוסר, כי הבן הוא מרדן. אז אם אביו רשע, דווקא נהיה צדיק. אבל אם אביו צדיק, וגם הוא צדיק, איזה מסירות נפש זאת, לוותר על המרד ולהיות צדיק. לכן צדיק בן צדיק זה יותר. לכן, כל זה פיתויי היצר הרע. עד שאתה עושה מה שאתה לא חייב, תעשה מה שאתה חייב. גדול, אגב, בני עקיבא השנה זה הנושא. גדול המצווה ועושה. מי שלא בבני עקיבא, קיבלת מידע חינם. זה הנושא. גדול המצווה ועושה. תוספות אומרים למה? כי יש כיבוש היצר. המהר"ל אומר, כי זה הטבע, אם הוא מצווה זה הטבע, אז הוא עושה דבר טבעי. אם הוא לא מצווה, זה לא הטבע שלו, זה דבר מחוץ לטבע. לא, לאו דווקא נגד הטבע, אבל שלא בונה את הטבע. ולכן, איש על מלאכתו, ואיש על דגלו. לוי יש שוערים, לוי יש משוררים. לוי אחד שיער, סגר את הדלתות, בא לוי משורר לעזור לו. אמר, לא, אני מן השוערים, אתה מן המשוררים. משורר ששיער
או שוער ששירר, חייב מיטה בידי שמיים. זה לא עבודה שלך. איש איש עבודתו. אז יש עבודת האיש, יש עבודת האישה. אתה לא מבין מה זה עבודת האישה? אתה לא מבין שלבנות בית של אהבה ואחווה ושלום ורעות, זו מלאכה קשה מאוד וחשובה מאוד? אתה לא מבין שלגדל ילדים זה חשוב מאוד? מה זה במקרה אישה פתורה ממצוות עשה שהזמן גרמה? אומרים הראשונים, היא צריכה להיות פנויה לבית. אמר החפץ חיים, אמא שלי, היא לא התפללה פעם אחת בחיים, גם בבית. פעם אחת היא לא התפללה. למה? העוסק במצווה פטור מן המצווה. והיא עוסקת במצווה, אז היא פטורה מן המצווה. פעם היה ויכוח, האם החייל בעמדה הוא יכול ללמוד תורה או לא. אז יש רבנים אמרו, לא, העוסק במצווה פטור מן המצווה. אמר הרב רונסקי ז"ל, אסור לו ללמוד תורה. אחרת הוא לא ישמור טוב. אני לא מדבר, פה הוא יכול ללמוד, תלוי בהוראה. אבל תעשה את העבודה שלך. אל תעשה את העבודה של אחרים. זה נקרא לא ילבש. זה בשמונת הקבצים. יש לא ילבש במובן של הבגדים, יש גם לא ילבש במובן של ההתנהגות. למשל, אם אתה מוריד שתי שערות לבנות, אתה עובר על לא ילבש. כי זה לא יפה. אם אתה מוריד חדשקונים, התוספות מתירים, הגמרא מתירה. כי זה לא להיות יפה, זה לסלק כיעור. טוב, טוב. אם האישה הולכת עם נשק, עוברת על לא ילבש. כי נשק זה גברי. ויש לא ילבש במובן הרוחני, בשמונה קבצים. איש שלומד תורה כמו אישה, ואישה לומדת תורה כמו איש. איך איש לומד תורה? גמרא. אל תלמדי תורה גמרא. ויש איש, הוא לומד תורה כמו אישה. איך הוא לומד תורה כמו אישה? הוא עף כמו פרפר, מפרח לפרח. חמש דקות, חב"ד. שש דקות, ברסלב. שבע דקות, רב קוק. ראשי תיבות, חבקוק. חב"ד, בחב"ד, ברסלב, קוק. ככה לא לומדים. תיקח את הגמרא ותלמד. ואישה, כן, ככה היא לומדת. וזה בונה, בונה אותה. זה בונה אותה. רב אחד סיפר, היה באמריקה. אצל רב אחד. אמרה לו ביתו של הרב המארח, מה הפירוש, לא יודע, הגמרא הזאת? הרב נכנס ללחץ אטומי. אמר, קרי $100 ולך לקנות שמחה, שמלה, וזרק אותה. אמר, למה עשית את זה? הוא אומר, פעם נסעתי, הייתי ברוסיה, נכנסתי אצל רב אחד, תלמיד חכם, הראה לי ספר, חידושים על הגמרא. חידושים נפלאים, אמרתי. כבודו, מתי כתב את זה? אמר, לא, זה לא אני, זה הבת שלי. לא, אשרי כבודו, שום אשרי. אני בכפר הקטן הזה, אין לי חברותה. אני לא יכול ללמוד בלי חברותה. אז לימדתי גמרא לבת שלי, ולמדתי איתה חברותה. נו, אז מה הבעיה? כל שידור שהיא נפגשת, היא אומרת לבחור, תראה, בדיוק היום התעוררה לי קושיה בקצות המפורסם הזה, וחשבתי ככה וככה, מה אתה חושב? והבחור היה נבוך, ולא יודע מה לענות. וכל השידוכים הלכו לי טמיון, כי בחור, הוא רוצה להרגיש.
שהוא יותר מהבחורה, לא בישיבה הזאת, בישיבות אחרות, פה אף אחד הוא לא כזה. אז היא לא מוצאת שידוך. הרבה בנות מאוד מאוד חכמות לא מצליחות להתחתן. כי הבחור מרגיש, תסביר, נחיתות, שהיא יותר חכמה ממנו. אבל איפה כתוב שהוא צריך להיות יותר חכם ממנה? היא באמת יותר חכמה. אז מה אם היא יותר חכמה? אבל הוא בעל גאווה. הוא רוצה להיות הכי חכם בעולם. הקיצור, אם היא רוצה לומר, זה לא פעילות פמיניסטית מובהקת, אבל זה פעילות פמיניסטית לא מובהקת. איך אומרים? התשובה נמצאת בתוך השאלה. אישה רוצה לומר קדיש, אני אומר, תגידי קדיש בשקט. אבל יש נשים אומרות בקול. מה זה? קדיש לעילוי נשמת המת. ואת יכולה לומר לי, איפה כתוב בגמרא קדיש? לא. וכתוב בשולחן ערוך ברמב״ם קדיש? לא. איפה כתוב בשולחן ערוך קדיש? לא. ברמה, על פי מדרש. רמה, על פי מדרש, שאומרים קדיש, זה מעלה נשמת המת. אבל כל מצווה שאתה עושה מעלה נשמת המת. גם לימוד תורה, גם חסד. את מגדלת את הילדים שלך, זה מעלה נשמת המת. ויש לך מידות טובות, מעלה. למה צריך קדיש? אז באמת למה אומרים קדיש? זה כתוב, זה בשביל ילד קטן. הוא לא יודע להיות שליח ציבור, הוא לא יודע, לא יודע מה, הוא לא יודע לעשות דברים, אז ניתן לו משהו, אז יגיד קדיש, זה לא קשה. אבל יש דברים הרבה יותר חשובים מקדיש. אז למה אתה נעול על קדיש? ללמוד תורה זה יותר מקדיש. להתפלל 18 זה יותר מקדיש. כל מצווה היא יותר מקדיש. כי קדיש זה לא מצווה מדאורייתא, ואפילו לא מדרבנן. אלא זה מנהג שיתקבל. אבל עושים על זה ויכוחים. וכאלה אומר קדיש, כמו שהייתה קהילה של חסידים, והתפלל שם מתנגד. ואמר, יש לי יחצאית. יש לך יחצאית. אבל אתה אומר, יצמח פורקנה ויקרב משיחי. לא, זה לא הנוסח שלי. אז אתה לא שליח ציבור. אתם חייבים לתת לי לשליח ציבור. אנחנו לא חייבים שום דבר. פה זה נוסח חסיד. אתה לא אומר, יצמח פורקנה, קרב משיחי, אתה לא שליח ציבור. מריבה נוראה. בסוף בלית ברירה כופפו אותו. אמר, יגיד, יצמח פורקנה ויקרב משיחי. צהלו מאושר על הניצחון. אבל כמובן, עמדו בכוננות ג' שלא יעשה תרגיל ברגע האחרון. והוא אמר, יצמח פורקנה ויקרב משיחי, וניצחנו. אלא אחר כך הוא אמר, עבדתי עליכם. אמרתי, יצמח פורקנה ויקרב משיחי, אבל כיוונתי, לא יצמח פורקנה. לא יקרב משיחי, לא בחיי חום, ולא ביום אחד, ולא בחיי דוכל בית ישראל. ניצחתי אתכם. מה אתה עושה עניין מזה? אז הקדוש ברוך הוא נתן לנשים מצוות עצומות, אדירות. אז למה את מחפשת מצוות אחרות? כי עם המצווה הזאת אני לא מתחבר. במצווה הזאת אני מתחבר. ידוע. בעיה ידועה שהחלה במערב לפני 400 שנה. איך אומר הפילוסוף קאנט? האני האהוב שלי. האני האהוב.
הכל אני עושה בשביל אני, כדי להרגיש טוב. אתה חושב שאני אוהב את אשתי? לא. נעים לי איתה, אני אוהב את עצמי. אני אגואיסט, אני חושב על עצמי, ועל החוויה שלי, ועל העונג שלי, ועל הטוב שלי, וזה. אתה אגואיסט. זה לא נקרא להיות מוסרי. בעיה ישנה. אצל הגויים. זה תגובה נגד הנצרות, כי בנצרות, דיכו את האנשים, אז תגובה נגדית, נעשה מה שאנחנו רוצים. הבנו. ולכן, עזוב. אל תעשה דברים שאתה לא חייב. אל תעשה חומרות. יש הרבה גדולי עולם שלא לא רוצים לחמיר. עושים מה שחייבים. הלוואי ונעשה טוב. מה שאנחנו חייבים, הלוואי. וזה בא חשבון אחד, חשבון השני? יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. אז אם יש גאון גדול, הוא מחמיר, אני יודע שהוא עושה חובתו. אבל אם כל אחד הוא מחמיר, בשביל מי הוא מחמיר? הוא עושה בשביל עצמו. איך אומרים ביידיש שאני עושה בשביל עצמי? מח? מיר. מח זה לעשות, מיר בשבילי. מחמיר. יחמח מיר. זה הכל. כמו הבדיחה, אנשים שאוספים צדקה רמאים בשביל ישיבת מיר. מיר זה בשבילי ביידיש וגרמנית. הוא מחמיר, זה בשבילו. הוא אוהב את החוויות. זה פטנט. נגד הנצרות, פטנט נוצרי. כן, הוא רוצה לשאול שאלה. מה המקום, בכל זאת, להדרכה של הרמב״ם, שנקרא חשבון תורה ומצוות, שאדם ייקח מצווה אחת ויקיים אותה בכל הכוח, בכל כוחו. אבל יש ממש משהו, הוא לוקח מצווה אחת ומחמיר בה. נכון. הרמב״ם לא התכוון לומר ששאר המצוות הוא לא מקיים. הוא מקיים כל המצוות. אבל מצווה אחת, אומר הרמב״ם, הוא מקיים אותה בכל תנאיה. שאר המצוות הוא חפיף. יותר טוב חפיף משום דבר. הוא לא מקיים כל כך טוב. והמצווה הזאת הוא מקיים טוב. אז בגלל מצווה אחת שהוא מקיים טוב, יש לו חלק לעולם הבא. אבל הרמב״ם לא מתכוון לומר שאתה לוקח לך מצווה אחת, וזורק את השאר. לא, אתה עושה את הכל, אבל אם הכל אתה עושה לא טוב, חצי, רבע, שליש, כמו שנקרא אצל הספרדים, חליק, או חליווה, חליווה הכוונה ברכות, חליווה. הוא עושה את כל המצוות חליווה, חליק, מצווה אחת, אנא מאשכנזים לא לחייך. אבל לשאר המצוות, אחת הוא עושה טוב, בזכות האחות הזאת יש לו אחיזה. אבל הרמב״ם לא אמר, כל המצוות אל תעשה, תמציא לך מצווה ותעשה אותה. זה הרמב״ם לא אמר לעולם. אם הוא מקיים מצווה אחת טוב, יש לו חלק לעולם הבא. איזה חלק? 1 חלקי 613. אני לא מבין מה אתה מדבר. הוא מקיים 612 מצוות חלש. אז יש לו חלק בעולם הבא חלש. מצווה אחת הוא מקבל טוב, חלק טוב. זה כמו אדם. שחלם, הוא חלם בלילה על העולם הבא שלו. בית יפה, עם גינה, נפלא. הוא מת, הגיע לעולם הבא, נתנו לו איזה צריף רעוע. הוא אמר, מה זה? קודם היית תייר. אז לתייר מראים דברים יפים.
כדי שיבוא. אחר כך הוא בא לגור בארץ, הוא מקבל צריף רעוע. אז לכן, אז יש זה אצל בעלי המוסר, הוא אומר, מה, זה הבית שקיבלתי, אין תקרה, אין גג, אין זה, אין זה, אין זה, הגדולת. אבל גם המצוות שלך ככה קיימת, שעתתך כהפסד מרובה, יש מקילים, אז קיבלת הבית, בהפסד מרובה, יש מקילים, משעתתך. אבל מצווה אחת, הוא קיים במסירות עצומה, על זה הוא מקבל ארמון. המצווה הזאת ידועה בימינו. זה מצוות יישוב הארץ. כשאנשים עלו לארץ במסירות נפש, עלו, עולים במסירות נפש, בונים את הארץ במסירות נפש, הולכים לצבא במסירות נפש. זה המצווה של הדור הזה. והמצווה הזאת הוא עושה, הוא מחמיר. הוא הולך לצבא ביחידה, ביחידה קרבית, והולך לקורס קצינים. זה כבר מההדרים מן המהדרים. אבל על העבירות שהוא עשה, הוא לא יקבל אותו חלק. חלק, חלק. אבל זה לא קשור לנושא שלנו. הנושא שלנו, שאדם, במקום לעשות מה שהוא חייב, הוא עושה דברים שהוא לא חייב. אבל זה אפילו לא חומרה. וגם אם הוא מחמיר, אבל אדם לא חייב להחמיר. מה שהוא חייב הוא לא עושה. זה וידוי רב ניסים גאון, שנמצא בסידורים ימים נוראים, אשכנזים ראש השנה, אשכנזים יום כיפור, ספרדים ראש השנה. הקלנו על החמור, החמרנו על הקל. הרב קוק, זה בספר שלושה באלול, על יהדות גרמניה, שמה שקל, פיקוח נפש לחלל שבת, הם מחמירים. ומה שחמור, צניעות, הם מקילים. פיקוח נפש זה קל, ספק קטן, תחלל שבת. לא, לא, שבת. אבל צניעות הם מקילים. הקלנו על החמור, זה מראה שיש ביהדות הזאת איזו בעיה. יום אחד, רב מגרמניה גדול, הוא, כשהייתי צעיר, איש אישה נתן לה יד, לא אמרתי כלום. הוא אמר, כן, אני רב ואני נותן יד לנשים, עוד מתגאה מזה, כי זה מנומס. לא אמרתי כלום, לא ביקרתי וזה, אבל הוא הבין שזה לא לטעמי. מה זה פה? אז לכן, אפילו, אתה רוצה להחמיר, תבדוק במה להחמיר, בדברים חשובים, לא בדברים שהם לא חשובים, מחמיר. כי האדם לא יכול להחמיר הכל. אז יש אדם, נכון? יש בן אדם אחד. הוא עזב את כל התורה. נעשה פושע מאפיונר. חוץ מנטילת ידיים לפני הלכת. למה? ככה, זה הסיפור. לא מקשים קושיות על הסיפור. יום אחד הם היו עם המאפיה שלו באיזה מבנה נטוש, והיו מאפיונרים אחרים במבנה ממול. טוב, התיישבו לאכול, לחם. הוא אמר, טוב, אני יוצא החוץ על הברז, יטול ידיים. אמרו לו, אל תצא, יחגו אותך. אני עושה. זה המצווה היחידה שיש לי. אם אני לא עושה את המצווה הזאת, אין לי שום קשר ליהדות. יצא החוצה, ירו בו, חיסלו אותו. הגיעו לעולם הבא, באו כל הצדיקים לקראתו. פעם ראשונה בהיסטוריה, שאדם מסר נפשו על נטילת ידיים. קושיה. וכי כך הלכה, שצריך למסור את הנפש נטילת ידיים? תשובה. א', הוא היה אמרת. תשובה ב', ואיך אני יודע שכל הצדיקים יצאו לקראתו? זה סיפור, נו, מה אתה מקושי על הסיפור? סיפור. אבל צריך למסור את הנפש על דברים חשובים, לא על מה שלא חייבים, אבל זה מלהיב, זה מגניב.
זה משדיד. ולכן, לא רק אנשים, גם הגברים. עושים דברים שהם לא חייבים. מה שהם חייבים הם לא עושים. מה זה? מה שהקלתי, החמרתם. מה שהחמרתי, הקלתם. זה לא טוב, הדבר הזה. אני לא דן מבחינה הלכתית. מה שאפשר, הוא רוצה לומר קדיש בשקט, אמר קדיש בשקט. היה, יש לי ספר, הנערה מלודמיר, שהיא הייתה למדנית עצומה, והייתה נותנת שיעורים לנשים. היה לה בית מדרש של נשים, והגברים שרצו לשמוע היו בעזרת נשים מאחורי הווילון. היא הייתה נותנת שיעורים לאדמו"רים. היה בית מדרש ענק, היא הייתה בחדר קטן, לא ראו אותה, רק שמעו את קולה. הייתה הולכת כל היום עם טלית ותפילין. פעם ראתה אישה עם טלית, אמרה, אל תעשי את זה, אל תחכו אותי. אני כן, אתם לא. בשום פנים ואופן. היא מיוחדת, בסדר, הנערה מלודמיר. כתבתי את הסיפור הזה. אישה חרדית, עלתה לירושלים, חרדית לגמרי. חרדית קיצונית. אבל אני אראה ככה. הפמיניסטיות עשו ממנה סמל. איזה שטויות. אז הפמיניסטיות הולכות על הקבר שלה בהר הזיתים, בלי שרוולים, בלי כיסוי ראש, עם חצי צהר, אני מבין. מחללים את שמה. בספר יש בסוף מפה איפה הקבר שלה. לא הייתי. א', אני כהן, ב', אין מצווה ללכת. אז הקיצור, אז זה יוצא דופן, זה לא דגם לחיקוי. אז זה ברוריה, אשתו של רבי מאיר, מיוחד, והבת של גאון בבל, שהייתה נותנת שיעור ועיון בישיבה, מאחורי וילון, לא ראו אותה, שיעור ועיון. בישיבה, בסדר, זה יוצא דופן. אבל הרבנית טאו, היא לא עלתה לתורה, והיא לא אמרה קדיש, בדקתי. זה בסדר. הייתה תלמידה חכמה גדולה מאוד. בסדר, גם סבתא שלי. לא אמרה קדיש ולא עלתה לתורה. בסדר? אז זה לא... אל תמציא דברים, תקיים מה שיש, זה יהיה לא רע. לא, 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 לא רע בינתיים, לעשות מה שאתה חייב. גם זה מסירות נפש עצומה וזה קשה. שאלה אחרונה. כבר מדובר במציאות שכבר נשים מגיעות לבית כנסת, כבר הכנסנו אותן, כבר בנינו להם עזרת נשים. טוב, אין בעיה. איזה עוד מענה אנחנו צריכים לתת כאילו לתחושות האלה? כמה, צריכים לחפש להתיר עוד? או שנגיד עם הסוף התורה... אז אמרתי, כל דבר שאפשר להתיר, אפילו בשעת הדחק, תן. אבל מה שלא, לא. לא לריב, נשים רוצות לרקוד עם ספר תורה, שתרקודנה, אין איסור. מה אני אריב על זה?